הנה סוף סוף יצאה היצירה הספרותית המיוחלת, ספר המסיבות של פיפה מידלטון. דיברנו על זה לפני כמה שבועיים, שלושה, שהוא עתיד לצאת? כן. פשוט לא יאמן שהיא ישבה וכתבה ספר. על אירוח, מסיבות. על אירוח, מסיבות, זה באמת לא יאמן, ושזה ערך כל כך מעט זמן. אתה, באמת, מי שיסורי הכתיבה אינם דבר שזר לו, לא יכול שלא להשתאות מול הקלות שבה אנשים בעולם הזה מפליצים ספרים. אתה שמת לב לזה לאחרונה? אני שמתי לב, אני חושב... כל אידיוט נופח יצירה ספרותית. באמת, עד לפני כמה, 10 שנים, להוציא ספר... היה להוציא ספר! באמת, אתה שם את נפשך בתוך הדבר הזה, את כל כולך... מתגלם לתוך אסופת הדפים הזאת, וזה כאילו, אתה יודע, הדבר שאתה עושה בעולם הזה. כן. אבל היום, הרבה בגלל הטכנולוגיה והזמינות, אתה רוצה לעשות ספר, תוך 3 ימים יש לו ספר. תוך 3 ימים, גיסתו של וויליאם, מפליצה את זה, זה ספר על פרטייה. עדיין לשמחתנו, הטובים הם טובים, והם כאילו מקבלים את ההכרה שהם טובים. בוודאי, בוודאי. אתה יודע, כמו שהיום, אגב, קח את התופעה הזאת לעולם ההקלטות. פעם להוציא אלבום, להוציא תקליט. זה היה הדבר, אתה יודע, היו צריכים להשקיע בך, וזה, וזה היה עולה, לא יודע מה, 150 אלף דולר בארץ, להוציא תקליט, מופק, וזה. היום, עד סוף התוכנית, אני מוצא לך אלבום, כולל רצועה סודית בסופו. טוב, אתה גם, העולם עוצר נשימתו ומחכה. בדיוק, למילותיי. שתפתח כבר את הפה שלך ותתחיל לשיר. נכון. כמו שהעולם מחכה לספר רוח המסיבות של פיפה מידלטון. מעניין אם וויליאם מסתובב ואומר, גיסתי כתבה ספר. גיסתי סופרת. גיסתי סופרת. אחות של אשתי היא סופרת. הם מכירים אותם, טיפוסים אקסצנטרים. היא נסעה לווילה בצרפת להתבודד. להתבודד, לסיים את הספר שלה. ועל מה הספר? על קישוטים ועל טוסטונים. שנגישה לאורחים שלך שהם באים. טוסטונים פסטרמה, טוסטונים זיבי. העניין הוא שהיא... כל אידיוט, וירג'יניה וולף הוציאה את זה בהוצאת פנגווין, שזו ההוצאה המכובדת באנגליה. אוקיי. והמקדמה לספר הייתה 400,000 פאונד, המקדמה, כן? וזה בטח לא כולל כסף ממחירות וכזה מין, שזה כמעט 2.5 מיליון שקל. והנה הבוקר ב-24 שעות של ידיעות אחרונות מובאים טיפים מתוך הספר של פיפה מידלטון. עורכים מסיבה אצלכם בבית, הכי חשוב ליצור רושם ראשוני טוב. במילים אחרות, תהממו את האורחים כבר שאתם פותחים להם את הדלת. פיפה ממליצה על נרות ותאורה מיוחדת. קל לטעות ולעשות על האורחים שלכם רושם ראשוני רע, היא מזהירה. טוב, נו, בסדר, אז מה? נרות? 100%. טיפ ראשון, נרות? מה אני אגיד לך? זה שווה את 400 אלף פאונד. תפתחו את הדלת שאורחים יראו נר. תודה לך, פיפה מידלטון. הצדקת כל פני. על אלה המילים. כבר את שווה את המקדמה עוד לפני שקראתי את היתר. הכינו את הכיבוד בעצמכם. עוד טיפ. האורחים יעריכו הרבה יותר בישולים ביתיים. אם אתם לא מבשלים, פיפה ממליצה לאפות עוגיות בצורות שונות וחמודות. מצד שני, לא, זה כבר תוספת פה של הכתב. בקיצור, אם אתם לא יודעים לבשל, תאפו עוגיות. תגיד, אני... הצעה מטומטמת ביותר. אני לא עושה שניהם. זה לא יותר קשה להפות מאשר לבשל? לא, א', חד משמעית כן, אבל... גם אתה לא מורשה לארח, כי הדרך היחידה שבא לה... זאת אומרת, אני רוצה לדעת אם פיפה מידלטון באמת מבשלת לפני שבאים על החברים. סיין, האם אתה הולכת עם 400,000 פאונד שלו וקונה... לא יודע מה. מגשים, חמגשיות כאלה מהמעדניה. איזה משהו. לא, אם היא לא מבשלת, היא יופה. היא יופה. עוגיות בצורות שונות וחמודות. בטח. קו, אוכל שמוגש אם אני נכנס אליה לבית... מוגש באיזו דרך חמודה... ורואה נרות מקשטים את הסלון... ואז היא מגישה לי עוגיות של דרקונים וציפורים. או איזה עוגיות ג'ינג'ר ברד כאלה, עם הראש החמוד והמחייך שלו. אני בא אליה מול הפרצוף, ככה, אוכל לו את הראש, אני אומר לה, אתה בא בטור. והנה טיפ מקורי. הכריזו על נושא למסיבה שאתם עורכים. מה זאת אומרת? טוגות? רומי? הכריזו על... לא, נראה לי שזה בא אירוע, כאילו... ולמה היא מתכוון שאומרת הכריזו? מתכנסים האורחים, ואז עומדת פיפה ואומרת, טו בשבט! כזה מין. אני חושב. אני חושב שיש סצנה שבה היא נעמדת. היא אומרת, וכולם משקשקים מכפיות על הכוסות. ולא לשים את העוגיות בצורות החמורות, ואז היא אומרת, אדונים ומשרתים!
כן? ומתיישבת. נכון. אם כן, היא מטומטמת, וזה פשוט התנהגות מביכה. ואני הולך מהמסיבה. מבין את הדירה החשוכה למחצה מוארת באור נרות מטפטפים, אנשים טוחנים וגיעות בצורת חתולים, כי אין אוכל. כי אין אוכל, ואז הפוסטמה עומדת ואומרת, גמר ליגת אלופות! זה לא, זה גם זה נושא? למה לא? כאילו אם התכנסנו כדי לראות יש אירוע, יש נושא, יש בית ספר למוזיקה! הגמר! הגמר! ואז מתיישבים ורואים? זה מביך בעיניי. אני הולך. והנה הטיפ הבא. מרגריטה זה לפרחות. כן, כן. הדרינק הנכון ביותר לקבלת השנה החדשה הוא יין חם. אני רציתי להקיא את המרגריטה של אתמול, אגב. מכינים כמות גדולה בסיר, אפשר לשתות כל הערב, כי מרגריטה זה משקה כאילו זול והמוני, וכנראה... למה נדבקה למרגריטה? אני לא יודע מה יש להם מרגריטה. אין לי מושג. אני גם לא כך אוהב יין חם. תדע לך, טוב, יש סיטואציות מאוד ספציפיות שזה... אני מבין שבסקי אתה... אבל בעיקרון... תראה, בערב קר... כוס שמשתינה לתוך הפה שלך. יין, צריך להיות בטמפרטורה של יין. אם הוא לבן הוא צריך להיות קר, ואם הוא אדום הוא צריך להיות... בטמפרטורות החדר. טיפה מצונן מטמפרטורות. טיפה מצונן מטמפרטורות החדר. בסדר, עדיין. יין חם, מצא מלי פונץ, אולי תחפי לו גם חתכות של אפר עושה. איך? סיידר חם זה טעים, יין פונץ זה טעים כשהוא חם. כל ה... אבל... אלכוהול החם בעיניי זה overrated. אני אוהב. פונץ. סנגוריה חמה, אני שמנה את זה. אבל מה העניין עם ההפרחות והמרגריטה? כן. כאילו, גם מי ישמע? מי ישמע פיפה מידלטון? מאיפה בדיוק היא הגיעה? כאילו היא נסיכה, נולדה נסיכה, לא הרי... כן, גברת רויאלטי, אתה מבין? את הונה, משפחתה עשתה, הרי מה, מזכי הרעיתים של אבא שלהם, נכון? מה יש לה שם? את רעיתים? מזכי צעצועים, פירת אדום. בדיוק. היא הבת שלה, זהו מהפירת האדום. יושבת לה במחסן בכפר השעשועים. בדיוק. מה, מיסה צעצועים סינים ש... כל הקיץ היה שולח אותה למיין את החיקויים של ברבי האלה, והחיקויים של ברבי האלה הייתה שמה על המדפים. פתאום עכשיו. כן, ב-60 מתגברת את העמדה של העטיפות, למה יש אנשים שקונים יום הולדת. בדיוק. ועכשיו, מרגריטה זה לפרח. אתה מבין את החוץ? ואת מה? דאונטון אבי. כן. מרגריטה זה לפרחות. תופסת תחת. אז שאני לא אגמור לך את הקנקן.